אהבתם את הקומבט ב-God of War Ragnarok? מעולה, קבלו עוד הרבה ממנו. שנה אחרי השקתו של אחד מהמשחקים הכי גדולים של 2022, סטודיו סנטה מוניקה של סוני מפתיע אותנו עם הרחבה חדשה למשחק האהוב. ומי שרכש את המשחק מקבל אותה ללא כל תוספת תשלום. מדובר במצב משחק חדש לחלוטין, המנותק מהמשחק הראשי ושונה ממנו בתכלית. בדומה למצב ה-No Return ברימאסטר של Last of Us 2 שיוצא בסוף ינואר, ולהלה הוא בפועל משחק רוגלייט מלא רק בגרפיקה של God of War. ולפני שנמשיך, הודעה חשובה. הסיבה שפתחתי ערוץ חדש היא שגיימי בעיקרון לא בבעלותי ואני עלול יום אחד לאבד אותו. ישנן מספר סיבות מאחורי החשש הזה שאני אסביר לכם בהמשך. לאחר התלבטות ממושכת, החלטתי להעלות ביקורות לערוץ הזה, ואני ממש מקווה לראות כמה שיותר מהצופים הנאמנים מצטרפים אליי, ובתקווה בהמשך גם לאבי היקר, בערוץ החדש עם השם הזמני. ואפרופו שם הערוץ, אשמח שתעזרו לי בבחירת השם, ומוזמנים אפילו להציע שמות משלכם. הנה כמה דוגמאות לשמות עליהם חשבתי בינתיים, כתבו בתגובות לאיזה שם הכי התחברתם. גיימינג מכל טוב, לייקורו, גיים טיים, גיימינג OCD, סופר פלייבוקס, עיקרי קונסולות, ביקורות אפיות, לשחק או לדלג, פיינל בוס או גיים סקור. וגם חשבתי על בניזם, שזו בדיחה פרטית ישנה, אבל החלטתי להציע אותה בכל זאת. תודה מראש ובואו נתחיל. למי שלא יודע מה זה רוגלייט, קבלו הסברון. משחקי רוג אלו משחקים טוויסט ארקיידי, בהם כל משחק נתחיל עם דמות יחסית חלשה וננסה להתחזק ולשרוד כמה שיותר, כי ברגע שנמות נאלץ להתחיל לגמרי מחדש. כל פסילה או ניסיון במשחקי רוג נקראים ריצה או רן, והכיף מגיע מהעובדה שהאויבים, המפות והחפצים רנדומליים, ובעוד שרן מסוים יכול להיות מזל נחס אחד ארוך מהרגע הראשון, התור הבא עלול להיות עמוס בשדרוגים עוצמתיים שיאפשרו לנו לשבור את השיאים הקודמים שלנו בקלות. רוגלייט זו גרסה קצת יותר סלחנית של רוג, בה הקונספט דומה, אך בין הריצות השונות נשיג גם שדרוגים תמידיים שנשארים גם אחרי שניפסל. ועם הזמן נתחיל כל ריצה במצב טוב בהפרש. זה ז'אנר משחקים מגה ממכר, עליו מבוססים מספר משחקים מעולים כמו ריטרנל, רוג לגאסי 2, היידיז ו-Dead Cells. והנה, גם God of War ו-Last of Us מצטרפים כעת למועדון הרוגלייט היוקרתי. זמן מה לאחר סיום אירועי God of War Ragnarok, קרייטוס וידידו הראש על שרשרת מימיר מגיעים לשערי ולהלה כשעליהם להתמודד עם מעברו האלים של קרייטוס והאויבים השונים שנפלו תחת חרבו. קרייטוס יתחיל כל רן עם כל הנשקים והתנועות שיש לו בסוף המשחק הראשי, אך שדרוגים תמידיים לבריאות, לרייג' ולרוניקים השונים נצטרך לרכוש בתחילת כל ריצה חדשה בעזרת המשאבים שצברנו בריצה הקודמת. לאחר שנביא סוף סוף את הבוס האחרון בריצה מוצלחת, נגלה שבפועל המשחק בקושי התחיל. כמויות מפתיעות של מכניקות חדשות, לוקיישנים ואפילו בוסים מהרפתקאות בעברו הקודר של קרייטוס ימשיכו להתווסף ללופ הגיימפליי בין ריצה לריצה, כשמה שהיה נראה בהתחלה קצה ההרחבה יסתבר להיות רק קצה הקרחון. ככל שתשחקו יותר, כך ייפתחו עוד ועוד בונוסים שימושיים לתחילת כל ריצה, ובמהלכה שדרוגים משמעותיים לכל היכולות של קרייטוס שידרשו משאבים נדירים, לצד תמריצים נוספים מיכולות גליף עוצמתיות, לרייג' ייחודי ומספק במיוחד, ומגוון חליפות קוסמטיות לשינוי צורתם של הנשקים והשריון של קרייטוס, שבשניהם נוכל להשתמש גם במשחק הראשי. חובבי לור, שימו לב. בין ריצה לריצה קרייטוס יפגוש ידידים ואויבים ותיקים ויכיר לעומק את הוולקיריות שיספקו גם פרטי עלילה וסיפורי רקע חדשים שהופכים בפועל את ולהלה לאפילוג מורחב עבור God of War Ragnarok. אין פה סצנות סינמטיות מושקעות כמו במשחק הראשי, אבל זו הזדמנות מעניינת לראות את קרייטוס מתמודד עם הפיכתו מ-God of War ל-Dead of War ופותר משקעים עמוקים שהדחיק. רפרנסים נוסטלגיים ממלאים כל רגע בהרחבה הנהדרת ומספקים לכל מעריצי קרייטוס הישן והחדש קצת נחת נחוץ מהסוג האלים. לסיכום, אם אני בוחן את ולהלה כמשחק רוגלייט בפני עצמו, בלי קשר לעובדה שהוא הרחבה חינמית למשחק מוצלח, הוא לא בין משחקי הרוגלייט הטובים ביותר שאי פעם שיחקתי, אבל הוא הרבה יותר טוב ממה שהעזתי לצפות.
בעוד שפיצ'רים ובונוסים חדשים נפתחים בתדירות מרשימה, ולהלה מרגיש קצת איטי וכבד מדי בשביל תחושת רק עוד פעם אחת ששולטת בז'אנר, וכנראה לא יתפוס אתכם לשבועות כמו היידיז ורוגלייטים מוצלחים אחרים. אבל כהרחבה חינמית, ולהלה היא תוספת מעולה לרגנרוק, שמעלה עוד יותר את ערכו הגבוה מלכתחילה. ומספקת למעריצים תירוץ מושלם לעוד זמן איכות עם רוצח האלים האהוב עליהם. הגיימפלי לופ ממכר גם עם חזרתי מיסודו, ובעוד שהעלילה פה לא מתקרבת במורכבות ובפרזנטציה למשחק הראשי, יש פה כמה רגעים שאף מעריץ קרייטוס לא ירצה לפספס. שפו לסנטה מוניקה ששחררה, גם אם באיחור של שנה, הרחבה חינמית שלא נופלת מרוב ה-DLCs בתשלום שהוציאו מפתחות אחרות, ומי יודע, אולי יום אחד נקבל עדכונים נוספים, ונראה אפילו את הבול מצטרף לריצה בין שערי ולהלה. הציון שלי להרחבה החדשה? 85 מכל טוב. מה אתם חשבתם על ההרחבה החדשה של God of War Ragnarok? הספקתם לשחק או שמתלבטים אם שווה בכלל לקפוץ חזרה? כתבו לי בתגובות, וכמובן תנו לייק מכל טוב אם אהבתם את הסרטון, וירשמו אם אתם חדשים, ואנחנו נתראה בקרוב בביקורות לרימאסטר של The Last of Us חלק 2 וחזרתו של הנסיך הפרסי. ביי חברים.